מכין שקשוקה צרחות וסלט כרוב צעקות, רמת קושי לשדך בין זוגות בחתונה. משלקתי עגבניות אמר וחתכתי שום, הפרדתי חלבונים מחלבונים והגעתי לשלב הקילוף כל כך פשוט. נתתי בחתכת למחבת שמן זית ושום ונתתי בעגבנת. איזה דבר כיסיתי, ובינתיים נעבור לכרוב. מוריד את הפאות, נותן לו בקצצת, קצץ. איזה יופי, הנה התבלין הסודי של נווה התבלין. הוא שם מהתבלין המטורף הזה שיש בו גם שקדים, גם חמוציות, שתי כפות מיונז, חצי לימון, מלח וסוכר, הרבה. איזה סלט. הנה השקשוקה שלנו, תבלין לשקשוקה חברים. מוסיף את החלבונים, ועם מקל משחק להם בחלל, לא מוסיף את החלבונים וגבינת עזים, זאטרים, סומסום איכותי חברים. איזה דבר. לוקח גם לבנה, שם את התבלין לגבינה יווני, יש בו גרעינים וכל טוב, שורף מעט עם ברנר את הגבינה ולוקח את הביס. בואו נראה איזה ארוחה אימא'לה, אני מת.